שלום לכם, שמי שי יונגרמן, מרצה, מנחה ומאמן אישי ומנטלי וגם מאבחן אמרולוגי. וברוכים הבאים לפינתנו טיפות של אושר לדברים החשובים באמת, להתמקד במה שעובד. ובפינה הקודמת דיברנו על מהי נומרולוגיה. אנשים שואלים אותי הרבה פעמים, תגיד, איך הגעת לתחום הזה בכלל? אז בואו אני אולי אפתיע אתכם. אני למעשה לא רק שלא חשבתי שאני אעסוק בתחום הזה, אני אפילו זלזלתי, לגלקתי וחשבתי שזה שטויות. אבל החיים, מה שנקרא, מלמדים אותך כל פעם מחדש never say never, ומה שנקרא, אל תשתחצן על המציאות ואל תגיד, זה בחיים לא, זה אין סיכוי, כי החיים, מה שנקרא, יוכיחו לך שאתה טועה. אני יכול להגיד לכם שבגיל 29 לא ידעתי למה, אבל השם האמצעי שהיה לי, הרגשתי שהוא פשוט לא זה מאז שהייתי ילד, ובגיל 29, שרק התחלתי עם נושא ההרצאות וההנחיות, אמרתי, אוקיי, אני עכשיו מוריד את השם האמצעי שלי, כמובן בברכת הוריי וכן הלאה, כי גם ככה לא השתמשתי בו, אבל לא היה כתוב בתעודת זהות. חברים, בדיעבד אני יכול לבוא ולהגיד לכם שחיי השתנו. זה נשמע אולי מוגזם, אבל עשיתי כמעט את אותם דברים, ופתאום ידעתי יותר מה אני רוצה לעשות. זאת אומרת, ידעתי שאני רוצה להיות מרצה, אבל לא הייתי בטוח, ניסיתי, זה אולי לא, אולי כן. פתאום בדיעבד, אני זוכר שאמרתי, אוקיי, זה מה שאני רוצה לעשות כשאני אהיה גדול, זה, פה אני רוצה להישאר. נושא הזוגיות היה ככה לכאן ולשם, אוקיי? פתאום התחילו להגיע הרבה יותר הזדמנויות, הרבה יותר דברים. עכשיו, זה לא מיסטיקה, זה לא מהשמיים. המקום בי יותר התחזק. היום אני יודע, גם הביטחון העצמי, גם התקשורת, גם מה ששידרתי. כמובן שזה לא רק זה, חברים, אל תטעו. שמעתם את ההרצאות האחרות שלי, את הפינות האחרות שלי. אני מאוד מאמין במדעי החברה, מדעי התנהגות, שיטות מחקר וכן הלאה, אבל אי אפשר להתעלם מהמקום הזה. אנשים הרבה מאוד פעמים לא יודעים להסביר דברים, ואז הם מבטלים דברים אחרים. אבל העניין הוא שיש הרבה דברים שהם לא ניתנים להסבר. ופה אתה רואה תיאוריה שכן מסבירה לך חלק מהדברים. אז לא להפסיק את העבודה העצמית, לא להפסיק טיפול, אימון, דברים של בעצם עבודה עצמית ומודעות אינסופית. אבל כמו שאנחנו יודעים, החיים שלי תלויים במעשים שלי, וחלק מהמעשים שלי זה להבין מה מביא אותי לאן שהגעתי. ואני יכול לבוא ולהגיד לכם עד כמה הדבר הזה הוא מאוד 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 משמעותי. וכשאנשים שומעים את ההרצאות שלי, הקשר בין מדע לנומרולוגיה, או בכלל ששומעים ומתעמקים, הם פתאום מבינים שאתה לא יכול להתעלם מהמקום הזה של תאריך הלידה שלי, המספרים וגם השם שאיתו הגעתי לעולם ואיתו אני מתנהל. אי אפשר להתעלם מהמקום הזה. ואני יכול להגיד לכם היום שבתעודת זהות, בתקופה האחרונה, הוספתי עוד שם אמצעי. אני לאו דווקא משתמש בו בכל מקום, אבל כן, נועם, בלי וו. לי אישית זה יותר מתאים, לא ניכנס כרגע. אין טוב ורע, יש מתאים, לא מתאים, אוקיי? אבל אם אני רוצה שנצא מפה משהו מהפינה הזאת, זה שלא לזלזל. אם יש אנשים שעוסקים בתחום הזה, למדו, חקרו, ובעצם יש להם ניסיון רב, לא לחשוב לרגע, לקרוא שם לנכד, לילד, לא משנה מה, או אפילו להוסיף ולהוריד לעצמך שם, מבלי להתייעץ קודם עם מומחה בתחום. כי כוח האותיות, השמות והמספרים הוא בהחלט מאוד משמעותי, יחד עם כל הדברים האחרים שאנחנו מדברים ועושים כל הזמן. הכל מהכל. רק טוב.